אתה חווה שלמות. מה הבנו? וזה נקרא ידיעה שלמה. מה זאת אומרת ידיעה שלמה? שאין לו הפך. כשאתה לא יודע שום דבר, אז זה נקרא שאתה יודע את הכל בשלמות. איך מי הבין? דיברת על ראייה, ואני, יש לי... לפני השאלה, כי, מה הבנת? כן. הבנתי שצריך לצאת מהשכל בשביל להתחבר ל... לא צריך, אם בא לך. לא, ברצינות, לא צריך. אני נגיד... לא, זה לא נכון. אני נגיד, בא לי להיות מאושר גם כן, נניח, אבל אני בא לי להיות מאושר בתוך השכל. אם הייתי עכשיו מתחבר לאין שכל כדי להיות מאושר, לא הייתי מדבר איתך, נכון? כי לא הייתי יודע שאת פה. אתה מבינה? אתה יכול לבחור. אתה יודע, יש פה ויש פה, אתה יכול לבחור. אתה רוצה לברוח, תחשוב על זה. אתה רוצה לזה, תשאר פה, מה שאתה רוצה. אני, הבעיה שלי, האמת, זה ש... אני מרגישה את הנפרדות מתוך זה שנגיד תחושה של כאב. אתה אומר, אוקיי, אני רואה את זה פה וזה שם, אז בסדר. הכאב מזכיר לך שאת קיימת. שזה פה ושם, זה בעצם אותו דבר, אבל כשאני חווה כאב וכשמישהו צועק לידי, אז אני לא חווה את הכאב. זה הבדיקה לראות עד כמה את באמת נמצאת באחד או לא. בן אדם אומר, אני נמצא באחד, ואת צופטים אותו ברגל, אומר, למה צבעת אותי? אז אתה לא באחד. זה הדרך לבדוק. איך נבדוק? צוותו, רבותקו עם הדבר אחד. אף אחד שאתה יכול להגיד, איי, כואב לי, זה לא משהו. נכון, זה גם לא סותר. אתה יכול להיות בא להגיד, צוותו אותי, וזה בסדר. לא, לא הבנתי את זה. תכף נדבר על הנושא של הכאב. כשאני חשה כאב, אני לא חשה כאב של מישהו אחר. תקשיבי, הנושא פשוט, הנושא פשוט. יש כאן נפרדות. הנושא פשוט. כשאת אומרת הכאב שלי, את מתכוונת הכאב של הגוף, נכון? נכון. יפה, אז קודם כל זה לא שלך, של הגוף. בסדר? אבל השאלה היא כשאת אומרת אני, למי את מתכוונת? אבל אני חווה את זה. אני יודע שאת חווה. מישהו אחר שרואה אותי סובלת, הוא לא חווה את זה. תקשיבי, תקשיבי. תקשיבי, אם את היית מספיק זמן יושבת עם עצמך ושואלת עצמך מי אני, אז קודם כל היית משתחררת מהאחיזה בזה שאת הגוף שלך. אז איך זה שבכל זאת אני מרגישה רק את הכאב הפיזי שלי, ולא של אחרים? אני מסביר. זה מה שאני שואלת, כאילו. את אומרת, מה השאלה? אני אסביר את השאלה, זאת אומרת, אם אני גם מישהו אחר... אני חושב שאומרים כולם אחד, כשבעצם הדבר, הרובד הכי שטחי של החיים זה הפיזיות, כן? כן, זה כשמישהו אומר לי שהכל אחד, אני אומר, אז תגיד לי מה הוא חושב, השני. למה אתה יודע מה, למה אתה יודע מה אתה חושב, למה הוא חושב? נכון, זה אומר, שאחד זה משהו אחר. מה זה אחד? יש מלא אנשים חושבים, הכל אחד, הכל אחד. אז אם הכל אחד, למה אני לא יודע מה קורה שם בסין? אבל אני אחד בסין, אז למה אני לא יודע מה קורה בסין? למה אני לא יודע מה קורה מחוץ לכדור הארץ? אבל זה, אני אחד עם הכל, אז למה אני לא יודע מה קורה שם? כי אתה לא מחובר לאחד? אבל לכל אחד. אבל לכל אחד, למה אני לא יודע מה קורה שם? התשובה היא פשוטה, הכל אחד זה משהו אחר בכלל. כי באחד, כי אתה לא יכול, אם היית יודעת מה קורה בסין, את גם לא באחד. גם אם היית מרגישה את הכאבים של כולם, את גם לא באחד. האחד הוא משהו אחר. יש פה שני רבדים, יש את הרובד שבו יש אני ויש לא אני, וזה שולחן וזה כיסא, וזה כאב וזה לא כאב, וזה הכאב שלו וזה הכאב שלי, זה רובד אחד. ויש רובד אחר שבו יש אחד. מה זה אחד? אחד זה כלום. זה לא אני אמור, בגלל שזה אחד אני אמור לדעת מה קורה שם. ואיך זה מסדר שני הרבדים ביחד? אז רק בשביל שאני חווה את הנפרדות ואת האחדות באותו רגע, חכי, קודם כל... זה בעצם... כן, אבל קודם כל שתבינו, מה זה אחד? הכל אחד זה לא אומר אני אמור לדעת מה הוא חושב. אצל אלוהים נגיד שהוא מעל הזמן, במרכאות, הוא לא יודע מה יקרה שם. הוא לא זה, למה? כי מבחינתו אין שינוי בכלל במה שקורה שם ולא קורה שם. שמהצד של האחד, את לא אמורה להרגיש את הכאב שלו. מהצד של האחד, את לא אמורה לחוש הבדל בין עצמך לבין לא עצמך, לבין כאב, לבנת אותי. זה משהו אחר. למה יש את זה? שלי כואב ולא לא כואב. אה? אז באמת, מה אתה אומר? זה שלי איכה ולא לא איכה. זה שאלה אחרת. רגע, מה את הבנת? את הבנת? את מצפה, אני אענה לה עוד מעט. הבנתי שיש רובדים. את מצפה, את מבחינתך אחד פירושו, שאני אמורה לדעת מה, אם עכשיו כואב לרגל, את אמורה לדעת את זה, נכון? אבל זה לא נקרא אחד מוחלט, כי באחד מוחלט הכל אחד, כשהכל אחד את לא אמורה לדעת שכואב לרגל. תכלס, כאילו אם היא מרגישה את הכל, גם נניח, היא מרגישה את כל הרגשות כולם, את כל החוויות כולם, הכל ביחד ובככה, ועדיין ניתן את הכלום. נכון, נכון, נכון. יש לדעת את הכל, אוקיי?
רבי נחמן אומר, כשבן אדם מבין את כל מה שהוא יכול להבין, אז הוא יודע את הכל בידיעה אחת. אתה יודע את כל מה שאפשר לדעת בידיעה אחת. לדוגמה, נגיד שאתה רואה יש חלון, אתה לא יכול בבת אחת לחשוב גם על הזכוכית שלו וגם על הברזל שלו. אתה יכול לחשוב או על הזכוכית או על הברזל או על החלון. אתה לא יכול בבת אחת לחשוב על שלושתם. אתה יכול, נגיד, אתה חושב על בית, אתה לא יכול לחשוב גם על הבית וגם על השולחן בבת אחת. ויש דבר שנקרא לדעת את הכל בידיעה אחת. אבל מה זאת אומרת לדעת את הכל בידיעה אחת? שאתה יודע את כל הדברים האפשריים בבת אחת. אתה חושב על כל הדברים הקיימים בבת אחת, אבל אם אתה חושב על כל הדברים, קודם כל, אם אתה חושב על כל הדברים הקיימים בבת אחת, אתה בעצם חווה שלמות. כי אתה לא חסר שום דבר. כי אם אתה חושב על משהו אחד, אז אתה לא חושב על משהו אחר, אז אתה חווה חיסרון. ואם אתה חושב על כל הדברים בבת אחת, אתה חווה שלמות, נכון. אבל תכף זה, אבל כשאתה חושב על הכל בבת אחת, אז בעצם אתה לא חושב על שום דבר. כי אם את בו זמני תחשבי על זה ועל זה ועל זה ועל זה ועל זה ועל זה בבת אחת, על כל הדברים אפשריים, אז את לא חושבת על שום דבר. זאת אומרת, לחשוב על הכל בבת אחת, או להיות הכל בבת אחת, או להיות בכל המקומות בבת אחת, או זה בעצם לא להיות בשום, לא להיות בשום מקום מוגדר. מה את מבינה? מה הבנת? הבנתי שכלום זה סוף כזה. כן. לא אבל בואי תחזרי עוד פעם על השאלה שלך. מה שאלת בעצם? אני שאלתי, אם הכל אחד, אז איך זה שאני מרגישה נפרדות? נתתי את הדוגמה של כאב, באמת, שזה הדבר שהכי כאילו... שמזכיר לך שזה את וזה לא את. שמראה לי בזירור... שזה אני וזה לא את. שאני מרגישה כאב, וכל העולם סביבי לא. כן, כן. כן, התחושה כאילו. כן. במוחשיות. אני מסכים, אבל אני אומר, זה מראה לך שיש נפרדות, אבל אם תתבונני פנימה לתוך האירועים, אז קודם כל, אחד זה משהו אחר. את הבנת אותי שאחד זה משהו אחר? אחד זה משהו אחר. אחד, הכוונה היא מוחלט, שאצלך לא אמור להיות הבדל בין כואב לי ללא כואב לי. זה נקרא אחד. עכשיו, אם את התבונני לתוך התחושות שלך, לתוך החוויות שלך, השכל שלך אומר לך, תראי, נגיד שכואב לך היד. אז את אומרת, זה כואב לי, זה לא כואב לי. נכון? נגיד שזאת כואבת. זה על האש וזה בצד. את אומרת, זה חם, זה קר. אבל מי אמר לך שיש הבדל ביניהם? זאת אומרת, מה זאת אומרת? יש הבדל, זה חם, זה קר. אבל אם לא היה לך שכל, היית יכולה לדעת שזה חם, זה קר? אם לא היה לך שום שכל, אין לך שכל, קחי את כל השכל, תחבי אותו. את יכולה לדעת שפה כואב ופה לא כואב? ברור שהעניין הוא הגדרות. אי אפשר לדעת. זה כמו שחייל, אם נגיד חייל באמצע קרב, פחות מרגיש כאב, אולי כי השכל שלו... משהו אחר, נכון, עכשיו, סתכלי. אם לא היה לבן אדם שכל, הוא לא היה יכול לחוות כאב, אבל הוא גם לא היה יכול לחוות אין כאב. כי אין אצלו דרך להבדיל בין יש כאב לאין כאב. כאב זה סוג של אחד אין שכל. זאת עכשיו, אלא מה, שאתה מאמין לזה שהשכל שלך אומר לך שזה שונה מזה. אבל אם אתה לא מאמין לשום דבר בפנימיות שלך, אז אתה משתחרר. אם זה באמת אתה לא מאמין, כי אם אתה אומר אני לא מאמין, אבל אתה באמת מאמין, אז אתה גם תחווה. יש הבדל בין להגדיר טוב ורע, לבין להגיד שזה פשוט לא נעים לי. תקשיבי, בלי שכל, אין טוב, אין רע, אין נעים, אין לא נעים, נכון? אנחנו מסכימים על זה? כן, אבל... בלי שכל, לא, אתה תמתין, תמתין. בלי שכל, אין טוב, אין רע, אין לפני, אין אחרי, אין פה, אין שם, אין אני, אין כלום. אין שום ידיעה. אין ידיעה, אין חוויה, אין מחשבה, אין רגש, אין תחושה, אין כלום. עכשיו, השכל הוא לא סך כל הדברים הקיימים. יש גם את האלטרנטיבה שלו. עכשיו, מה שהאדם נמצא איתו 24 שעות, זה עם השכל. השכל אומר לך, זה אתה, זה לא אתה, זה טוב, זה רע, זה, זה, זה. זה שכל. עכשיו, סבבה. אבל אז אתה כל הזמן בחווה של צמצום. כי אתה אומר, זה פה, זה לא פה, זה נמצא, זה לא נמצא. זה הגדרות. זה כמו שתיקח בן אדם מונגולאי. הגדרות שתלויות... אין לו הגדרות, אין לו עולם. יש לו, את לא באמת יודעת, את לא יודעת מה יש לו. נגיד, לדוגמה, תיקח חיה, לא משנה. יש לו. גם החיה, היא יודעת שהיא רעבה, היא לא יודעת ששני רעב, נכון? היא טורפת כמישהו חבר. נכון, אני אומרת רק שיש את ה... בוא נגדיר את זה רובד יותר נמוך מהשכל, זה נפש. הגוף כאילו... תקשיבי, תקשיבי. כל דבר שאתה יודע משהו, זה נקרא שיש לך שכל. החיה יודעת שהיא קיימת, יש לה שכל. אבל החיה לא, אין לה מונחים של זמן, אין לה... קודם כל, אל תדברי בשם החיה, תגידי כפי שאנחנו תופסים את החיה. זה סתם כפי שאני תופסת. אבל עכשיו אני אומר לך שזה לא משנה, יש לה תפיסה אחרת. גם את, אין לך זיכרון כמו של מישהו אחר.
בסדר, אז את ביחס אליו את נחשבת לחיה, כי אין לך זיכרון, נגיד. אבל זה לא משנה. בעיקרון, כל זמן שאתה מסוגל להבדיל זה פה וזה שם, גם החתול יודע להגיד זה קיר וזה דלת, נכון? אני אומרת שיש הבדל בין המילים והגדרות לבין החוויה עצמה. אתה לא מגדיר את הדברים לא יהיה הגדרה של רע, לא יהיה הגדרה של כואב, אבל אני מרגישה שזה לא נעים לי, שאם מישהו בוקר אותי, זה מרגיש לי לא נעים. אני לא מגדיר, בסדר, תקשיבי שנייה. קודם כל כעיקרון. כל חוויה, תחושה, מחשבה, רגש, זה אומר שיש לך שכל, כלשהו. ויש גם את האין שום שכל. ואם תרצו תקראו לו מעל השכל, אם תרצו תקראו לו מתחת, אם תרצו תקראו לו ההוויה של, המקיף של, מה שתרצו. בסדר? הרעיון הוא שאם אתה נכנס לתוך השכל פנימה, ואתה בודק על מה הוא עצמו מבוסס, אתה מגלה את האין שכל. אתה מגלה שכל מה שאתה בטוח שזה ככה, זה רק אמונה. כי זה לא מחויב. אוקיי, אבל אם אתה נגיד מגיע למקום הזה, אז עדיין אתה מרגיש כאב פיזי, אתה לא יכול להימנע מזה. תשובה, אני אענה לך, תשובה. השאלה היא איפה התודעה שלך נמצאת. אם התודעה שלך נמצאת בחלק של השכל שלך, אז אתה מרגיש כאב. אם התודעה שלך נמצאת בחלק של אין שכל, אתה לא מרגיש כאב. אבל אם אתה מגיע לשם, אתה תמיד שם, לא? אתה, לא. זה נושא אחר. אתה לא צריך להיות מחוץ לגוף בשביל להיות? לא, את צריכה להיות מחוץ לחוויה של הגוף. לא מחוץ לגוף, מחוץ לחוויה של הגוף. בית כל, אם תהיה מחוץ לגוף או בתוך הגוף, זה לא משנה למה. כי את צריכה להיות מחוץ לחוויה של התודעה. את צריכה להיות מחוץ לחוויה של התודעה, כן. בשביל זה בעצם כשישנים, חולים כשישנים, לא מרגישים כן. תקשיבי שנייה, תקשיבי עוד פעם. זה לא משנה אם בגוף או לא. עוד פעם, לא. לא. קודם כל, זה לא משנה אם את בגוף או לא בגוף הזה. אבל את צריכה לצאת מהגוף של התודעה. גם התודעה זה גוף. התודעה עצמה גם היא גוף, היא גוף של האין תודעה. יש כלום, ואז יש לו גוף של אני, גוף של לא אני. יש כלום, ויש לו הרבה גופים, גוף אחד זה אני, גוף אחד זה לא אני. כדי לחוות את הכלום, אתה צריך לצאת מהגוף של האני. אתה צריך מהאני עצמו לצאת. זאת אומרת שזה לא משנה לך אם אתה עם גוף בלי גוף גשמי, כי בסוף אתה צריך לצאת מהתודעה של עצמך, וזה לא באמת משנה אם אתה עם גוף או בלי גוף. אפילו אם תצליח לצאת מהתודעה של עצמך בלי גוף, אז אתה יכול לצאת את זה גם עם גוף, זה לא משנה. ברמה הלוגית אתה לא יכול לצאת מהתודעה של עצמך. איך תצא מעצמך? אתה לא יכול לצאת מעצמך. אתה לא יכול לא להיות אתה. ואם תצליח לעשות את זה, זה כבר לא משנה אם אתה בגוף או לא בגוף. זה כבר לא משנה איפה אתה נמצא. עכשיו, הרעיון הוא שהשאלה היא איפה אתה נמצא יותר. זה הסיפור. רבי נחמן אמר בליקוטי מוהר"ן, שלמות יש רק להשם יתברך, אבל מי שנכלל בו יש לו שלמות. ואיך תיכלל בו? על ידי שתדע מהו, ואיפה שהשכל חושב, שם אתה נמצא. אם תחשוב על האחד, תהיה באחד, לא תחווה את הנפרדות. תחשוב על הנפרדות, תחווה את הנפרדות. זה בדיוק השאלה. והכאב, מזכיר לבן אדם את זה שהוא בנפרדות. כאילו, אם אי פעם הלכת לשיעורי מדיטציה וזה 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 וזה, ואמרת, אני כבר השתחררתי, אני בזה וזה, אז צומתים אותך, אתה רואה, אתה לא באחדות. זה הכל. כי זה הכי מוחשי כאילו.